ביום חמישי, 20 ביוני, יצוין ברחבי העולם יום הפליט הבינלאומי. אצלנו יתקיים הפנינג אפריקאי ישראלי בגן החשמל בדרום תל אביב, שיכלול מוזיקה אפריקאית, אמנות פרינג' והזדמנות להכיר מקרוב את עולמם התרבותי והחברתי של הפליטים שחיים לצידנו. ביום שבת יתקיים בגינת לוינסקי בתל אביב הצגת הבכורה, שיצרה קבוצה של מבקשי מקלט סודנים "אחד שחור חזק", המבוססת על הקריאה המושמעת על ידי קבלנים, בצמתים בהם אוספים את מבקשי המקלט ליום של עבודת דחק וניצול. ההצגה עוסקת במציאות חייהם של השחקנים ומקנה פרספקטיבה ייחודית, מפתיעה ושנונה על חיי קהילת מבקשי המקלט בישראל. יום שבת, 22 ביוני, ב-7 בערב, ספריית גן לוינסקי.